ברוך הבא לעוד סרטון בערוץ היוטיוב היחיד בישראל שמספק לך מידע תכלס על איך להשיג גוף אסתטי וחטוב עם מנטליות של בוס. היום, אם עד עכשיו אתה קצת פישלת, קצת חיכית לרגע האחרון וקצת אולי גם התעצלת, היום בסרטון הזה אני נותן לך 5 צעדים קלים שאתה יכול לעשות לקיץ הקרוב בשביל להגיע לגוף חטוב. אוקיי? אז אם פישלת קצת, אם לא היית 100%, זה הזמן לתת 100%, זה הזמן לתת מעצמך. אני הולך לגלות לך 5 צעדים בסך הכל שתוכל לעשות כדי להגיע לקיץ הקרוב חטוב, אסתטי. כל מה שאתה צריך לעשות זה להקשיב לאותם 5 צעדים ולהתחיל אותם כבר מהרגע שאתה מסיים לצפות בסרטון הזה. אז לפני שאני אתחיל, אם אתה עדיין לא רשום לרשימה התפוצה שלי, למיילים, כל שבוע אני שולח שם סרטונים בחינם, סרטונים פרטיים שלא עולים ליוטיוב, כל מיני ספרים במתנה מקצועיים חינם, אז פשוט אני אשים לך לינק מתחת לסרטון, כבר אתה מקבל ממני ספר 7 רגעים פשוטים לבטן שטוחה מתנה, וכל יום אני שולח שם וכל שבוע סרטונים חדשים, אז שווה להצטרף, זה חינם לגמרי, אתה יכול להפסיק את זה מתי שבא לך, אני שם לך לינק מתחת לסרטון. בוא נעבור ל5 הצעדים. אז כמו שאנחנו יודעים, הקיץ מגיע עוד רגע, אוקיי? הוא עוד רגע פה, עוד רגע פה, זה אומר שהוא כבר כאן, אוקיי? ואי אפשר לשחק משחקים יותר, אי אפשר להעמיד פנים, אי אפשר לחכות לרגע ממש האחרון. הגיע הזמן לעבוד עם תזונה שהיא מסודרת, זה אומר לקחת תפריט תזונה, אוקיי? לקחת תפריט מסוים, לעבוד לפי תפריט של המשקל שלך, שמתאים לך, ולעבוד לפי תפריט מסודר. אוקיי? זה לא הזמן, אוקיי? אולי לפני כמה חודשים זה כן היה הזמן לנסות, להוריד פה, להוסיף פה קצת חלבון, להוריד ציפה בחלמות. אבל זה הזמן לעבור עם תפריט שהוא מסודר, זה הזמן לעבוד לפי משהו שהוא מוכח, משהו שיכול לעזור לך לרד במשקל, משהו שיכול לעזור לך לשרוף אחוזי שומן, משהו שיכול להוריד לך את הבטן, זה יעבור מתפריט מסודר. אין מה לעשות, זה חובה. אתה חייב להיות במאזן קלורי שלילי, שזה אומר אתה מכניס פחות קלוריות ממה שהגוף שלך צריך, וכשאתה עושה את זה, הגוף שלך מתחיל לשרוף שומן, כי הוא צריך אנרגיה, ובגלל שאתה מחסיר קלוריות, הוא שורף את זה מהגוף, וזה יגיע מתפריט מסודר. אוקיי? 99% מהלקוחות שבאים אליי עובדים עם תפריט, 1% מהם לא עובד עם תפריט, כי כל מיני סיבות, אולי הוא כבר מקצועי, אולי הוא כבר מכיר את התזונה שלו, אבל רוב האנשים שבאים אליי עובדים עם תפריט ורואים תוצאות, מי שלא עובד עם תפריט באופן ודאי, לא יראה תוצאות, אוקיי? צריך תפריט, צריך לדעת מה לעשות, אפילו רק לחודשיים הראשונים, כדי שתכיר מה זה לאכול נכון. הצעד השני הוא סופר חשוב והוא כל כך אפקטיבי שאם אתה תעשה רק אותו אתה כבר תתחיל לראות דברים זזים בגוף שלך. זה משהו שאני מדבר עליו בעיקר ב-97 אקספרס, שזה התוכנית שלי להוריד את הקרס, להוריד את השומן הבטני, שתכף מדבר עליה, אני גם אשים לזה לינק מתחת לסרטון. הצעד הזה הוא מאוד פשוט, אתה לוקח את כל מה שאני אומר עכשיו ואתה מעיף אותו לחודשים הקרובים. אוקיי, אנחנו מדברים על משקאות מוגזים, אוקיי? מקווה שרואים את זה בסרטון. משקאות מוגזים, תכף אני אפרט על כל אחד מהם. משקאות מוגזים, סוכר לבן, פחמימות פשוטות, אוקיי? פחמימות עם ערך גליקמי גבוה. אוקיי? מקווה שרואים את זה. אולי לא מבין תחתיו, אבל שמעת אותי. משקאות מוגזים, כן, כולם יודעים שקולה זה לא בריא, שסודה זה לא בריא, שזה לא בריא, שמוגזים לא בריא, אבל אנשים לא קולטים כמה זה הורס לך, כמה זה משפיע על השומן שלך ועל הנוזלים שיש לך בגוף ועל זה שאתה נהיה נפוח. משקאות מוגזים עושים את זה, סוכר לבן, כבר דיברתי על זה בסרטון שנקרא, תוסיף את זה ואתה בטוח לא תשמין, תחפש אותו ביוטיוב. סוכר לבן מקפיץ לך את הסוכר לדם, עוצר את ההורמון שגורם לנו לשרוף שומן, מעלה את הורמון האינסולין וגורם לנו לעצור את תהליך שריפת השומן בדם ובתאים שלנו, סליחה לא בדם. פחמימות פשוטות, זה גם דיברתי על זה בסרטון ההוא, פחמימות פשוטות זה כל הסוכרים למיניהם, כל הקורנפלקסים, שוקולדים, חטיפים, ופחמימות עם ערך גליקמי גבוה, זה אומר שזה גם
יש לנו פחמימות מורכבות, כמו אורז, כמו לחם, גם חיטה מלאה, פסטות שהן פחמימות מורכבות, אבל יש להן ערך גליקמי גבוה, שזה שוב מקפיץ לנו את הסוכר בדם ועוצר לנו את שריפת השומן. עכשיו, זה לא אומר שכל החיים אתה לא יכול לאכול פסטה או לחם או אורז, זה אומר שלחודשים הקרובים, מלבד ארוחות שיט וימי פינוק שאתה נותן לעצמך, שזה גם דבר שאני מדבר עליו שהוא מאוד חשוב, ימי המסע וימי צ'יט, נדבר עליו בתוכנית שלי 97 אקספרס, לפחות לחודשים הקרובים אתה תימנע מהם 90% מהזמן, כי אין לנו זמן, הקיץ מגיע, אנחנו רוצים לתת 100%, אנחנו לא באתי לעשות את הסרטון הזה כדי להיות נחמד לך, לנטף אותך כזה יפה, באתי להגיד לך את האמת, התכלס, אתה מוריד את זה, אתה כבר רואה שינוי. הצעד השלישי, עם כמה שהוא נשמע מפגר, מים, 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 מים. מה זה חשוב מים? אני רוצה להיות רזה, אני רוצה להיות חטוב, אני רוצה להוריד ממשקל. מים, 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 מים. אוקיי? 90% מהאנשים בישראל לא שותים מספיק מים. לא שותים מספיק. 8 כוסות זה בדיחה. 8 כוסות זה בדיחה. אתה צריך לפחות, מינימום 2 ליטר ביום. מינימום 2 ליטר ביום. מה שקורה כשאתה לא שותה מספיק מים, הגוף שלך אוגר נוזלים. הוא אוגר נוזלים כי הוא תמיד חושב בצורה אבולוציונית. אבולוציה, בקיצור, ימי הביניים, פעם, האדם הקדמון, פעם, הכל בחוסר, הגוף מפחד שאתה במקום ללא מים, אז הוא אוגר נוזלים למצב הישרדותי, למצב שתצטרך את הנוזלים האלו, ולא מעניין אותו שאחר אנחנו בשנת 2016, זה לא מעניין אותו. הוא רוצה מים, הוא רוצה להרגיש בטוח, ואם הוא מרגיש שהוא לא בטוח כי אתה לא שותה מספיק מים מבקבוק, הוא יאגור נוזלים ויגרום לך להיות נפוח, וזה שומר את הנפיחות בעיקר באזור שאנחנו לא אוהבים, שזה הבטן והצדדים והצמיגים. וכשאתה תתחיל לשתות מים, אתה תראה את המשקל שלך יורד בום, ככה, 2-3 קילו יכול להיות בעשרה ימים אפילו, רק מהמשקל מזה שהוספת מים, כי הוא הגוף יירגע וישחרר את הנוזלים. כן, אתה תראה שאתה פתאום בשירותים הרבה. וזה לא משקל שהוא שריר, זה משקל שבא מנוזלים, אוקיי? ואתה תראה שאתה פתאום חטוב יותר רק מהמים האלה. הצעד הרביעי הוא אויב סמוי ומסוכן שנמצא כמעט בכל מאכל היום כדי שיהיה לי ולך טעים. אוקיי, ואני רוצה לקחת רגע את ה... אני לא אדבר יותר מדי על האויב הזה, אני פשוט יציג לך אותו. יש לנו פה מלפפונים חמוצים בחומץ, אוקיי? לא במלח אפילו. וכמות הנטרן שיש פה היא 750 מיליגרם ליום. סליחה, ל-100 גרם. 750 מיליגרם נטרן ל-100 גרם מוצר, אוקיי? תכף נדבר על זה. פה יש לנו רוטף סויה לכף. 525 מיליגרם של נטרן. קטשופ. למה כתוב פה בערבית? איפה זה? לכף 110 מיליגרם של נטרן. כף קטשופ. יש לנו פה טונה. טונה. 170 מיליגרם ל-100 גרם, אוקיי? נטרן עושה בדיוק מה שחוסר מים עושים, שומר לך נוזלים ומעלה אותך בנוזלים, אוקיי? כשאתה מרגיש נפוח, כשאתה מרגיש היית ביציאה עם חברים, הלכתם לאכול איזה המבורגר עם צ'יפס, כשאתה מרגיש נפוח אחרי ארוחה, מה שקורה זה שהנטרן מפוצץ אותך בנוזלים, ואתה קם יום למחרת ומרגיש אפילו שמן יותר, אפילו המשקל עלה, זה קורה בגלל נטרן. הנטרן מתחבא לנו היום בכל כמעט כל מאכל שיש, אוקיי? אז כשאתם לוקחים קטשופ עם הצ'יפס, עם הצ'יפס זה לא טוב, כשאתם לוקחים קטשופ, כשאתם לוקחים סויה, כשאתם לוקחים נפון חמוץ, טונה, תדעו שהכמויות משנות, אוקיי? אם אני עכשיו לוקח פה כף סויה, אוקיי, ונכון, אני מכין מתכונים עם סויה הרבה, אבל זה לא מה שאני עושה, אתם יכולים לעשות. כשאני לוקח כף סויה, צריך לזכור שפה 525 מיליגרם נטרן. אוקיי? שזה מטורף, מטורף, אוקיי? אז אתם רוצים להפחית ולדעת שהכמויות מאוד משנות, אז לכו למאכלים שאתם אוכלים ותסתכלו כמה מיליגרם נטרן מופיע לכם במוצר עצמו.
והדבר האחרון, הצעד האחרון והחמישי, הוא מן הסתם לזוז, לנוע. אני לא מדבר איתך אפילו על אימוני כוח, אימונים אינטנסיביים. אם אתה כמובן אחד שכן מתאמן, אז כן. אבל אם אתה אחד שאיחר בו נגיד, ועשה כל מיני רק כמה כפות בטן בבית וקיווה שמשהו יקרה, אז הגיע הזמן לזוז יותר, הגיע הזמן להוסיף אימונים. אוקיי, אחד האימונים שאני מצרף ב-97 אקספרס זה אימונים שהם מטאבוליים, אימונים שהם קצרים, מהירים מאוד, שורפים קלוריות וגם נותנים לך לשרוף קלוריות ושומן לאורך כל היום. אוקיי, אז אם אתה עדיין לא בחדר כושר אינטנסיבי, אז לפחות תתחיל מהאימונים האלו, אימונים קצרים, אפילו אימונים משקל גוף, אימונים כוח קצרים, לא משנה מה, מצידי תעשה זומבה, אוקיי? העיקר שתצא ותעשה פעילות, אוקיי? אתה תעשה פעילות, הגוף שלך יתחיל לשרוף יותר קלוריות, הגוף שלך יתחיל לפתח יותר שריר, לא משנה מה זה יהיה, אם אתה לא עושה כלום, האפקט יהיה משמעותי גם אם זה פעילות שהיא נמוכה. אוקיי, מצידי תצא ותקפוץ בים, תצא להליכה, לא משנה מה, העיקר שתזוז, אוקיי? אחר כך, כשתיכנס לזה כבר, אז אפשר לעשות שינויים, אז אפשר לעשות יותר מושלם, אוקיי? אבל אם אתה לא זז, אם אתה לא זז בכלל, תתחיל לזוז, אוקיי? ואם אתה כן מתאמן, תתחיל... הכתב שלי לא משהו. אני עובד על זה, אבל אני עובד על זה לסרטונים. טוב, תתחיל לזוז, לא נורא. אם אתה כן מתאמן וכן עושה דברים ואתה לא רואה תוצאות, אז א' חכה לסרטון הבא, שבו אני מדבר על מה אתה יכול לעשות כדי לשפר את התוצאות שלך לחיטוב, לקיץ הקרוב. אבל אם אתה כן מתאמן, אז אולי האינטנסיביות שלך היא חלשה. אני רואה הרבה מתאמנים שבאים אליי, והאימונים שהם היו עושים, הם אומרים לי, תשמע, חיים, אימון איתך זה כאילו עולם אחר לגמרי, אני לא ידעתי, אני הייתי מתאמן חודשים בחדר כושר, אתה עכשיו עושה לי אימון של 10 דקות ואני גמור. אוקיי? אין אחד שלא אומר לי את זה. אז יכול להיות שהאינטנסיביות שלך היא נמוכה מדי. אנחנו נדבר על זה בסרטונים הבאים. בינתיים, אם אתה מחפש משהו לקיץ, זה פתרון שיעזור לך, אל דאג, אני יכול לעזור. פשוט אשים לך לינק מתחת לסרטון, לתוכנית שלי שדיברתי עליה כבר בסרטון הזה, 97 אקספרס, זה אשכרה תוכנית שעוזרת לך באופן ודאי לשרוף את השומן הבטני, לרדת באחוזי שומן, היא כוללת ים בדברים. אתה יכול פשוט להסתכל עליה כבר מעל, היא קיימת כבר כמעט שנתיים אצלנו, ולפחות 1,000 מתאמנים כבר הצטרפו אליה בשנתיים האחרונות. אז אם זה משהו שמעניין אותך להגיע לקיץ חטוב, תסתכל עליה, שווה לבדוק אותה, שווה להסתכל עליה, שם לך לינק מדבר על הסרטון, ותראה מה אתה מקבל בנו, בקיצור. בינתיים, תחכה לסרטונים הבאים, אם אתה לא רשום עדיין לערוץ שלי, תירשם עכשיו, זה בחינם, כל שבוע אנחנו מוצאים סרטונים חדשים פה על כושר, אימונים, תזונה, מוטיבציה, התמדה, הצלחה, ונשמח לראות אותך כחלק מהקהילה שלנו. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יום בוס.